בשאלה 9 נתנו לנו על עופר שרוכב על אופנוע במהירות גבוהה של 10 מטרים בשנייה. כמה זמן, זה מה שכתוב לנו פה בשעות, ידרש לעופר כדי לעבור מרחק של 18 קילומטר. אני רוצה לראות איך אני עובר ממהירות של מטר בשנייה, ממטר בשנייה לקילומטר בשעה. כדי לעבור ממטר לשנייה לקילומטר בשעה, אני צריך להכפיל את המטר בשנייה כפול 3.6. ולכן, אם אני עושה 10 מטרים בשנייה, אז כמה קילומטר אני אעשה בשעה? אני אכפיל את הכל ב-3.6, ואני אקבל 36 קילומטר בשעה. אנחנו עכשיו רוצים להגיע מ-36 קילומטר בשעה כדי לעבור 18 קילומטר. עכשיו הדרך שלי בעצם קטנה ב-2, אני צריך לחלק את ה-36 ב-2 כדי להגיע ל-18, אז גם את הזמן אני אחלק ב-2 ואני אקבל בעצם חצי שעה. ולכן התשובה היא תשובה מספר 3. מזכיר, מעבר ממטר בשנייה לקילומטר בשעה זה להכפיל ב-3.6, וכמובן שמעבר הפוך מקילומטר בשעה למטר בשנייה זה יהיה לחלק ב-3.6.